אני שאלתי גילה מה הוא יודע על שנות ה-60 אבל swinging 60s שזה לא בדיוק משקף מה זה היה בשבילנו. אז אני אתן לגילה קצת שיעור בהיסטוריה. בתחילת העשור, ב-1960 אני הייתי בת 15, סיימתי את העשור בגיל 25 וזה היה תקופה קריטית, זה היה ההורים שלי. 5 שנים אחר כך. 10 שנים. נבדתי, אני לא טובה חישוב. קודם כל, ב-1960, ג'ון אף קנדי נבחר בתור נשיא ארצות הברית, ואין לכם מושג מה זה היה בשביל הנוער בארצות הברית והכל הצעירים. פשוט רוח חדשה, נשיא צעיר ונאה, עם אישה גם כן יפה, כמו נסיכה. והוא הכניס רוח חדשה ורוח של התנדבות לכל הנוער וכל הצעירים בארצות הברית. אני חושבת שכולכם מכירים את הפתגם, אני אגיד באנגלית, Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. ופשוט הוא הצליח להאיר דור שלם של בני נוער. הוא ייסד את ארגון Peace Corps. אתם יודעים מה זה Peace Corps? זה כאשר אזרחים ארצות הברית מתנדבים לעזור להתנדב בארצות העולם השלישי. הוא הקים מה שנקרא ה-New Frontier, לא יודעת מה זה בעברית בדיוק. הוא היה מאוד פעיל גם כן להתחיל לפתוח את הדו-שיח, איך אפשר לתת שוויון זכויות לשוחרים בארצות הברית. אתם לא תאמינו, אבל 1960 אתם הייתם נוסעים לבקר בדרום ארצות הברית, היו בתי שימוש נפרדים לשוחרים ולבנים, היו drinking fountains, ברזיות שונות, של מי שתייה, לשוחרים ולבנים כמובן, בתי ספר נפרדים, אפילו שב-1954 בית המשפט העליון שפט שחייב לגמור את העניין של בתי ספר נפרדים, בכל זה נמשך. הם הצליחו גם כן למנוע את זכות ההצבעה מהרבה שוחרים בדרום ארצות הברית בכך שהמדינות העבירו חוקים שאפשר לעשות מבחן של ילדת רוב גדול כדי שניתן להצביע. אז דאגו להכשיר את השוחרים במבחן רוב גדול גם כן שלום וזכות בחירה. אז הוא התחיל את הרוח לשנות את זה. הוא גם כן הגיש גם כן את הצד של מחקר וטכנולוגיה. הוא הכריז ב-1961 שאחד היעדים של ארצות הברית זה לשים איש על הירח עד סוף העשור, וגם כן להכיר אותו הביתה בשלום. כן, אז זה לא בעיה. זה מה אתם עושים? הרוסים פחות אכפת החלק השני. 1962, בזמן של כנס, לפני הזמן שאבא שלכם ואני נפגשנו אחד את השני, אבל שנינו חווינו את החוויות האלה, כל אחד במקום אחר בארצות הברית. היה סטודנט בשם ג'יימס מרדן, שרצה להיכנס לאוניברסיטת מיסיסיפי, והבית ספר מנע ממנו להירשם לאוניברסיטה ולפתוח שנת לימודים, אז קנדי שלח מה שנקרא Federal Marshals, הצבא של ארצות הברית בעצם, להבטיח שהוא ייכנס לאוניברסיטה. ושוב, ביוני 1963, שוב, אותו דבר בארקנסה. רק עוד משהו לגבי התקופה, חוץ מהשירי ביטלס, שהתחילו את השירים שלהם ב-1962. ב-1962 גם כן היה מה שנקרא Cuban Missile Crisis. ארצות הברית קיבל מודיעין דרך לוויין שבקיובה, שזה משהו כמו 100 קילומטר לארצות הברית, הסובייטים בונים מקום לשלוח טילים גרעיניים לארצות הברית. וכולל אזור שיגור היה מגיע למיימי, לבית שלי בסנט לואיס וכך הלאה. היו יועצים של קנדי שאמרו לו לפוצץ את המקום. הוא החליט במקום זה להגיד לרוסיה שאם לא מפרקים את האתר הזה, הוא יעשה מצור ימי על רוסיה. כל האוניות לרוסיה, וקרוז'צ'ב נכנע
ופירקת זה וכולה. ואמרו שזה היה הזמן שהמלחמה היה הכי קרובה למלחמה גרעינית. זה חוויות שלנו בתחילת שנות ה-60. באוגוסט 63, והתחלנו לאוניברסיטה ביחד בסתיו 63. עוד לא נפגשנו, אבל התחלנו freshman year. היה מה שנקרא March on Washington. אני לא יודעת כמה אתם מכירים מרטין לותר קינג, אבל מרטין לותר קינג היה כומר שחור, פרוטסטנטי, שמאוד האמין שדרך להשיג שוויון זה לא דרך אלימות, אלא דרך בחר בשיטות של גנדי, של non-violence, ודרך התקרבות ללא אלימות אפשר להשיג את היעדים. אז באוגוסט היה צעדה על וושינגטון של civil rights, ואז הוא אמר את הנאום שלו, I have a dream. וחשבתי מה קצת ארוכה, פשוט יחסים שלנו קצת ביחסים, איך היינו? כי אתם יודעים איך היינו בעשור האחרון, אבל איך היינו אז? ואולי האם אתה מוכן לקרוא את קטעים קטנים I have a dream speech של מרטין לותר קינג. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. I have a dream that my 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at a table of brotherhood. This is our hope. This is the faith with which I return to the South. With this faith, we will be able to hew out of the mountain of despair a stone of hope. With this faith, we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. With this faith, we will be able to work together, to pray together, to struggle together, to go to jail together, to stand up for freedom together, knowing that we will be free one day. Let freedom ring. When this happens, and when we allow freedom ring, when we let it ring from every village and every hamlet, from every state and every city, we will be able to speed up that day when all of God's children, black men and white men, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics, will be able to join hands and sing in the words of the old Negro spiritual, free at last, thank God Almighty, we are free at last. היה שיר בנתקובה הזאת, שאולי חיים יותר נכון לשיר איתי, אני אבוא לצד לך, וכאן יכולים גם לסתרף. We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday. We sing it all the time. Every day, every morning. בשנות ה-60, זה תקווה שלנו. ובהמשך, היה פשוט אווירה של שינוי ושל
פשוט שכל החברה מתפתחת ופותחים שערים וכך הלאה. והחלום התחיל להתנפץ ב-22 לנובמבר 1963, כאשר הרצח של ג'ון קנדי. וזה היה הרצח של נשיא ארצות הברית, אולי מאז לינקולן. פשוט היה פשוט מכה קשה לכל אזרח ארצות הברית. ובעצם התחלנו זה בנובמבר 63, אחרי שהתחלנו את האוניברסיטה, אבל לא נפגשנו אחד השני. אתה רוצה להגיד משהו? או היית לעזור? כולנו, כל אחד זוכר שם איפה הוא היה בזמן שקנדי נרצח. אני הייתי בדיוק בבריכה של האוניברסיטה. כבר הייתם באוניברסיטה? מתי התחלתם? בספטמבר. ב-63 התחלתם. כן, כן. 1 לספטמבר? לא התחלנו באוגוסט. זה לא משנה, אין שם חגים. אולי אחרי Labor Day. After Labor Day, it's much אולי later in שמיני Harvard. לספטמבר, לא Yeah, משנה. Harvard starts later. אני הייתי באיזשהו שיעור. אני יכול לטעות מישהו כאשר סיפרו שעושה לנו. עכשיו מיד לינדון ג'ונסון נבחר בתור נשיא ארצות הברית, והוא בעצם יישם בחוק, הכניס לחקיקה כל החלומות של ג'ון קנדי לגבי שוויון של שחורים ללבנים. הוא הצליח להעביר ב-64 או ב-65 Voting Rights Act. הוא הצליח להעביר לא משנה בדיוק מתי, אבל כל מיני חוקים שהבטיחו את השוויון בין לפני החוק. עכשיו, חיים קצת מסובכים, כי החוק לא מספיק, עם הפערים של השכלה ועדיין יש גזענות ופערים של הכנסה ופשע. אתם כולכם יודעים שעדיין השחורים נוטים לגור ועניים לפחות באזורי עולים. עכשיו, עוד נקודה של היסטוריה לפני שנעבור לאיך נפגשנו. בקיץ לפני שנפגשנו ב-64, היה נקרא מיסיסיפי פרידום סאמר. וזה היה פשוט, השחורים ולבנים התחילו נגיד להיכנס למסעדות, מסלוי כתוב לבנים בלבד. אז לבנים מתנדבים מהצפון היו יורדים לדרום הארץ, דרום ארצות הברית, ביחד עם שחורים מקומיים. פשוט נכנסים ביחד, יד ביד, ופשוט מתיישבים בשולחן ביחד. הם היו נכנסים לאוטובוסים ביחד, ובשולחים ביחד, שגם כן היה נגד חוק במדינות האלה. פשוט כדי להכריח שינויים. וזה היה מיסיסיפי פרידום סאמר. סליחה שהיא מרגשת. אם אתם יודעים או לא יודעים, היו 3 סטודנטים שנרצחו על ידי הקו קלוקס קלאן. ו2 מתוך 3 היו יהודים. אז גם כן, בתור יהודים, גם כן הרגשנו גם כן את הגאווה של תמיד העם היהודי, תמיד מאוד נלחם, זה תולדה של ההיסטוריה שלנו, בסוף סדר פסח, להילחם למען הצדק החברתי וכל זה. ולמה אני ככה טובה? כי אנחנו התחלנו ללמוד בעסק רפואה ביחד ב-67. ואני הייתי פעילה ב-student government, באגודת סטודנטים של בעצם רפואה, וגם כן עבדתי קצת, גם כן בהתנדבות במרפאה באזור עוני, והיה שנה אחרינו עוד מישהו מאוד פעיל, שהיינו חברים טובים איתו, הוא נרצח על ידי הקו קלוקס קלאן. בשנות ה-70, עדיין היה רצח שאנשים על ידי קו קלוקס קלאן המשנה בבית ספר רפואה. פשוט קשה לתפוס את זה, קשה לנו. הוא היה שחור או פעיל? פעיל פשוט, הפרדת שחורים. הוא פשוט הלך להפגנה, עמד בצד הרחוב, להגיד חופש ללבנים, ופשוט הקו קלוקס קלאן עבר ורצח אותו כך. וזה בא שאפילו לא בתודעה, זה לא בחדשות, זה לא, כולם סופרים ב3 אלא, לא איכשהו. עכשיו זה די דחה בארצות הברית, אבל עשיתי גם כן, זה גם חלק מה שעברנו ביחד.